שלום כולם, כאן בועז פיילר ואני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לחודש אפריל, בין הראשון לשמיני לאפריל 2017. בואו נתחיל בזה שוונוס עדיין נמצאת בנסיגה עד ה-15 לחודש, היא עוברת בשני לחודש, חזרה לדגים. וונוס בדגים היא הרבה יותר ילדית, היא הרבה יותר נאיבית, היא הרבה יותר תמימה, והיא אוהבת להתאהב בחיים ולהתחבר אל החיים. מצד אחד יש כאן משהו מאוד יפה שעושה את כולנו קריאטיביים יותר, שעושה את כולנו רומנטיים יותר. יש המון המון כישרונות בוונוס בדגים. זה זמן נהדר ליצירה וזה זמן נהדר להתחבר לצדדים היותר יותר עדינים בתוכנו. אבל הוונוס הזאת, כפי שאמרנו, היא גם תמימה, היא גם נאיבית. אנחנו צריכים להיזהר ולא להתחבר עם כל אחד באמת לשים פה טיפה יותר שיקול דעת, לשים פה טיפה יותר בגרות בכל מה שקשור לנושאים הוונוסיאניים, שהם הרי אהבה, מערכות יחסים והכנסה. בשישי לחודש, שבתאי, כוכב הקריירה, כוכב החוק, כוכב השפיטה, כוכב הקרמה, מתחיל בנסיגה שתימשך עד ה-24 באוגוסט 2017. בזמן הזה, כפי שאתם יודעים, כל כוכב שנמצא בתנועה אחורית מהווה לנו בעצם פרספקטיבה אחרת על הנושאים שאליהם הוא שופט והוא שולט. וכשאנחנו מגיעים לשבתאי, אנחנו מדברים על זה שדברים בתחום הקריירה, דברים בתחום החוק, דברים בתחום הדין והשפיטה יכולים להשתנות אצלנו גם מחשבתית בחיים הפרטיים שלנו, אבל גם באופן כללי בחיים בחברה. אנחנו יכולים לראות קריאה הרבה יותר נמרצת לרפורמות, אנחנו יכולים לראות גילויים של מקומות ודברים ספציפיים שבהם בעצם צריך לעדכן את השיטה, שהשיטה חייבת להשתנות בנושא הזה. אז כל הנושא הזה של קריירה וכל הנושא הזה של החוקים שאנחנו מכילים על חיינו גם באופן פרטני בתוך החיים שלנו נמצא יותר בשינוי בזמן הזה. והחל מהשישי לחודש ועד השמיני לחודש במקרה הזה, כי זה השבוע הקרוב שלנו, אבל גם לאחר מכן, אלו ימים שמאוד חשוב שאנחנו נהיה סבלניים יותר, שאנחנו נהיה שקולים יותר, שנהיה מלאי טקט, ענווה ורציונליות, שלא נעשה דברים גדול מדי, רחוק מדי, גבוה מדי, שנשמר מאקסטרווגנדיות ומרהבתנות. מדוע? השמש תעמוד מול יופיטר, והשמש גם תיצמד בזמן הזה אל אריס ואל אורנוס. אנחנו הרבה יותר חסרי סבלנות, אנחנו יכולים לצאת על אנשים, אנחנו יכולים לרצות לרוץ קדימה ולשים את האמת הבלתי מתפשרת בעיניים של אנשים בצורה מאוד לא טקטפול, מאוד לא מלאה טקט ומאוד לא דיפלומטית. ומשם, מזה בדיוק אנחנו צריכים להיזהר. מה גם שמרס נצמד לסרס בימים האלה, אלה ימים שצריך לשמור מנהנתנות ומהוצאה של הרבה כספים על עצמנו, במיוחד בנושאים של אוכל, שתייה וחפצים חומריים. אז בימים האלה דווקא לאמץ יותר שיקול דעת. זה פחות או יותר המסר שהיה לנו להשבוע. אני מאחל שיהיה לנו שבוע מצוין. אני רוצה להודות לכם שהקשבתם. כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי. ולשאלות, לייעוצים, לכיתות לימוד ולשיעורים פרטיים, אתם מוזמנים לפנות אליי. שיהיה לנו שבוע טוב, להתראות.